בשביל לפתוח ולדבר קצת על קיימות ועסקים ולספר לכם קצת על מה המשמעות של קיימות ועסקים עבור חברה כמו יוניליבר, אני אתחיל בסרטון קצר, נראה לי שזה מתאים אחרי הפוליטיקה שהייתה לנו בדקות האחרונות, ונסתכל קצת על המגמות שאנחנו רואים, המגמות הגלובליות העולמיות בשנים האחרונות והמגמות שאנחנו צופים לשנים הקרובות. סרט קצר מאוד, מהיר מאוד, אחר כך אני מבטיחה לסכם אותו. בבקשה. אז על המגמות הגלובליות האלה מדברים הרבה, ואנחנו כולנו שומעים על זה כל הזמן, ואני חושבת שהדרך הטובה ביותר להמחיש את זה, זה לדבר קצת במספרים. אז אני אקריא לכם קצת מספרים. כשאנחנו מדברים על זה שהעולם עובר למזרח, לא כולם יודעים, אבל 60% מאוכלוסיית העולם חיה היום באסיה. אבל רק 23% מההכנסות של העולם מגיעות מהיבשת הזאת. עד שנת 2020, חצי ממעמד הביניים העולמי יחיה באסיה, ו-65% מהתל"ג העולמי יגיע מאסיה. כך שאסיה היא בהחלט עולם שמתפתח. אם אנחנו מדברים על אורח החיים שלנו שמשתנה, 8 שנים מהיום התווספו עוד 1 מיליארד אנשים לכדור הארץ. זה 14% גידול, היום יש 7 מיליארד, יהיו 8 מיליארד. עד השנת 2050, אוכלוסיית העולם שמבוגרת מ-60 תהיה בגודל של סין והודו ביחד היום. ועד שנת 2020, 1.5 מיליארד איש יחיו בשכונות מצוקה, יחיו בעוני. עד שנת 2020, 2/3 מאוכלוסיית העולם תהיה מחוברת לרשת, היום זה בערך חצי, וקצב הקניות ברשת יגדל פי 5 מקניות בחנויות פיזיות. אם אנחנו מדברים על הסביבה, ואנחנו נדבר היום הרבה על הסביבה, 800 מיליון בני אדם על כדור הארץ היום אין להם גישה למי שתייה נקיים, ולמעלה ממיליארד אין להם גישה לתנאי היגיינה ותברואה ראויים. מה שיותר מדאיג הוא שעד שנת 2030, אספקת המזון בעולם תצטרך להכפיל את עצמה כמעט, תצטרך לגדול ב-90% כדי להכיל את 9 מיליארד האנשים שיחיו ב-2030 על כדור הארץ. למעשה, ותקשיבו, זה מספר מדהים, ב-40 השנים הקרובות אנחנו נצטרך לייצר את כמות המזון שייצרנו ב-8,000 השנים האחרונות. זה מטורף. אז ברור שצריך לעשות משהו. וקיימות, כדי שקיימות לא תהיה סתם איזה טרנד שחולף, אנחנו צריכים להפוך את זה למשהו שהוא באמת בר קיימה. כחברה עסקית, אנחנו צריכים להסתכל על מה המשמעות העסקית עבורנו, על מה המודל העסקי שאנחנו צריכים לנהל אותו בתוך קיימות.
אז ברור שאנחנו צריכים לעשות משהו, ואנחנו מסתכלים על ארבעה צירים עיקריים, על הייעוד שלנו, על המוצרים והמותגים שלנו, שרשרת ההספקה שלנו שמשפיעה על הסביבה והאנשים שמולם אנחנו עובדים. ואנחנו צריכים מודל עסקי שיהיה מודל עסקי שמסתכל על קיימות. אם אנחנו מסתכלים על חברה כמו יוניליבר, חברה שמוכרת בשנה מעל 50 מיליארד יורו, וקיימת ב-190 מדינות, כמעט כל מדינה על כדור הארץ, כל יום 2 מיליארד איש צורכים מוצר של יוניליבר. גם בישראל אנחנו נמצאים ב-90% מבתי האב בישראל. היכולת שלנו להשפיע על הסביבה, על הקהילה, על האנשים, היא מאוד מאוד גבוהה. ואנחנו מאמינים שאנחנו צריכים להיות חלק מהפתרון, לא חלק מהבעיה. כחברה עסקית אנחנו מדברים על אסטרטגיה שאנחנו רוצים להכפיל את הגודל שלנו, אנחנו רוצים לצמוח בצורה מאוד מאוד אגרסיבית. אז ברור שאנחנו צריכים להסתכל גם על ההשפעה שלנו על הסביבה. היעד שלנו במקביל לצמיחה הוא יעד של להפחית בחצי את טביעת הרגל הסביבתית שלנו. ואנחנו מודדים את זה, אנחנו מוודאים שאנחנו נגיע לזה. ואנחנו גם רוצים להשפיע בצורה חיובית על מיליארד איש ברחבי העולם. למעשה אנחנו מדברים על מודל עסקי שמסתכל על הצמיחה שבמרכז שלה נמצא נושא הקיימות. אנחנו בכל מהלך בגלגל הצמיחה הזה מסתכלים על קיימות. כשמפתחים מוצרים, לא רק מסתכלים על חדשנות לצרכן, על מה הוא רוצה, אלא גם מסתכלים על מוצרים שיתנו מענה לנושא הקיימות. וברווחים שלה אנחנו משקיעים במהלכים שיוכלו לצמצם את ההשפעה על הסביבה, להפחית את ההשפעה השלילית של הסביבה. זה גם מביא לנו יעילות, זה גם מביא לנו חסכונות, ואנחנו משתמשים בכסף הזה לפתח עוד מוצרים ולהביא עוד חדשנות, וכך הגלגל מסתובב. אז אם נראה דוגמאות על מותגים, מבחינתנו כל המותגים צריך להיות להם ייעוד. לכל מותג ביוניליבר יש איזשהו ייעוד שקשור לקיימות. לדוגמה, מותג תלמה, שהוא מותג ישראלי, צברי, מסתכל על נושא של חינוך לתזונה בריאה בקרב ילדים. ואנחנו במוצרים שלנו מפתחים מוצרים שאנחנו כל הזמן משנים את הפורמולציה שלהם כדי להפחית את הסוכר, מוצרים ללא גלוטן, מוצרים מקמח תירס מלא. בשלגוני ילדים של גלידת שטראוס, יש פה מהלך גלובלי של חטיבת הגלידות של יוניליבר בעולם, לפתח שלגונים שמיועדים במיוחד לילדים, עם לוגו במיוחד לילדים. ואנחנו קבענו לעצמנו איזשהו מדד של כמות קלוריות, סוכר ושומן שמותר לנו לשים. זה לא שאמרו לנו את זה, זה החלטה שלנו כחברה, מה המוצרים שנכונים עבור הילדים. יוניליבר היא חברת הדאודורנטים, ספקית הדאודורנטים הגדולה ביותר בעולם, ואנחנו פיתחנו פיתוח מאוד מאוד ייחודי של אריזות דחוסות מוקטנות, יש בהם בדיוק את אותה כמות דאודורנט, אותו צורת שימוש, אותו מספר שימושים, אבל תחשבו על השפעה על הסביבה. האריזות הקטנות האלה הן פחות חומר אריזה לסביבה ופחות פליטה של חמצן דו-פחמני. אז יש לנו פחמן דו-חמצני. אז יש לנו פה בהחלט השפעה חיובית על הסביבה דרך חדשנות מאוד מאוד דרמטית בעולם האריזות. אם אנחנו נסתכל על שרשרת הספקה, ומאוחר יותר תהיה הרצאה יותר מפורטת בנושא, אלה מספרים של יוניליבר במדינת ישראל. הפחתה של פליטת גזי חממה, 74% הפחתה של שימוש במים, פחות פסולת, יותר מחזור, ויוניליבר יצא בהצהרה שעד שנת 2020 אנחנו נגיע ל-100% צריכה של חומרי גלם חקלאיים ממקורות ברי קיימה. כבר היום אנחנו קרוב ל-50%, בהחלט נתון מאוד מאוד מרשים. וחשוב לא פחות הנושא של אנשים. אנחנו מסתכלים על אנשים גם בקרב העובדים שלנו, יש לנו למעלה מ-170 אלף עובדים ברחבי העולם ו-2,500 עובדים בישראל, ויש לנו הרבה מאוד תוכניות בשיתוף האנשים שלנו, גם מתייחסים לעובדים עצמם עם סדנאות לתזונה בריאה ולפעילות גופנית, גם העובדים שלנו משתתפים בפעילות חברתית, אנחנו שותפים של אלם, ושותפים גם של לתת, והעובדים שלנו מתנדבים בשתי העמותות האלה, ולמעשה בשנה האחרונה אנחנו התנדבנו ב-332 ימי עבודה, זה למעלה מ-3,000 שעות שהעובדים שלנו התנדבו בישראל בפעילות חברתית ובתרומה לחברה, בעשייה למעט החברה. והמותגים שלנו מעבירים גם מהלכים כמו תפור עליי, דרך המותג תלמה לחינוך לזונה בריאה, ובעד עצמי דרך המותג דב לחינוך לדימוי גוף בקרב נערות.
חשוב להבין שכשחברה יש לה אחריות תאגידית ומובילה ומחוברת לנושא של קיימות, היא גם חברה מאוד מאוד אטרקטיבית לעובדים. אני יכולה לספר לכם שלפני שבועיים התפרסם סקר של חברת לינקדאין, החברות האטרקטיביות ביותר בעולם, אחרי גוגל ואפל, מקום שלישי, הייתה חברת יוניליבר, שזה נתון מדהים, חברה של FMCG, של מוצרי צריכה, עוקפת את ענקיות ההייטק האחרות ומגיעה למקום שלישי בעולם. ואני מאמינה שזו הסיבה שאנחנו כל כך אטרקטיביים לעובדים, בגלל שאנחנו חברה אחראית, זה עוד סיבה כן להתייחס ברצינות לנושא הקיימות. אז אפשר רק לסכם עם משהו שצ'רלס דרווין אמר הרבה יותר טוב ממני, זה לא החזקים ביותר ששורדים, זה מי שיכול להתאים את עצמו לשינויים בסביבה. תודה רבה.